בוקר טוב לך. טוב, באמת, זאת רמת תחכום שאני עדיין לא שמעתי. מה, חשבת שאני אשמע את הבוקר טוב שלך ואני פשוט אעצור את כל היום שלי כי אני חייבת לדעת מי זה הבחור הוורבלי הזה שהיה לו כל כך חשוב לעשות לי בוקר טוב? עצרתי. מה עכשיו? חג שמח? מזל טוב? סומקל מה? אם היית אומר משהו על הגוף שלי, ורק לי איזה יופי, אז היה לי אז הייתי יכולה להגיד עליך על 9,000 ולהגיד לך שזה ממש לא מתאים לי ההערה הזאת. כן, ושאתה בחיים שלך לא תדבר ככה לאישה. וזה מה שאנחנו ב-2021 וזה אבסורד שאני לא יכולה ללכת ברחוב בלי שיזרקו לי הערות על הגוף שלי. כן. מה אני אמורה להגיד על הבוקר טוב הזה? הרי מותר להגיד בוקר טוב, נכון? נגיד לך יותר מזה. אני מלכת להגיד לאנשים בוקר טוב. אני אומרת בוקר טוב לכולם, כי אני לבבית. ואני מאמינה שמה שאת מקרינה לעולם זה מה שתקבלי בחזרה, אבל זה לא היה איחול בוקר טוב. לא, סתום את הפה. אני יודעת שזאת הטרדה. הטרדה היא הצעות חוזרות בעלות אופי מיני ועוד. תעשיות חוזרות המופנות מפחדות במיניותו. לא הבאתי לך שאני לא מפחדת. גם לא משתתת לי הזדמנות לעבוד. התייחסות מבזה או משפילה המופנית לאדם ביחס למינו או למיניותו. לא. סליחה, לי בוקר טוב. אין לי כיף. אתה יודע מה? לא עשיתי שום דבר להישאר. לא אתה. לא הבחור מקודם שזרק לי משהו על בשולחן היום. לא זה שהחמיא לי על החולצה שלי. לא ההוא שעירב אותי בשיחה שלו ושל חבר שלו. אף אחד מכם. אף אחד מכם לא אמר משהו מיני או מבזה או משפיל. אבל אתה קולט שאני כבר לא יכולה ללכת ברחוב בשכל גבר שני ויש צורך להגיד לי משהו? ואני גם צריכה להיות נחמדה אליכם, כי לא עשיתם שום דבר לא בסדר. פאקינג נמאס לי. בוקר טוב.